אני לא יודעת למה הוא רואה פה פתאום שהוא עצר באמצע ההקלטה. טוב, אחר כך נעשה השלמות לכל מה שחסר. אוקיי, אז דיברנו על העמודות, ואחרי שורה 7 יש לנו את שורה 8, את עמודה 8, שבעצם זה האזור של המילים השמורות בהגדרת המשתנים. כל ה-input-output section, ה-data division, ה-divisioning, ה-working storage, כל המילים השמורות מתחילות בעמודה 8, והחל מעמודה 12, שוב אני אספור איתכם ביחד כדי שנגיע ביחד ל-12, בואו נראה. התחלנו מכאן, נכון? 1, 2, 3, 4, 5, 6, זה אמרנו ריק, שורת הערה 7, 8 הגדרה, 9, 10, 11, 12. מה את אומרת? לא, בחץ. חץ ימינה. אוקיי, שורה 12 מתחילים את הפקודות או את המשתנים משורה 12 עד 72. זאת אומרת שגם פה הוא מוגבל. כאן, באזור הזה, אני לא יכולה לכתוב. בסדר? לפעמים הוא כותב איזה הערה ולא מבינים מה הוא רוצה, פשוט זה גלש לו יותר מדי הצידה. אז זה לגבי העמודות בתוכנית קובול. עכשיו, אני חוזרת שוב להגדרת משתנים. אחת. אוקיי, היינו פה, דיברנו על הגדרת משתנים. אוקיי, אנחנו עוד לא ירדנו לפרטים של הגדרת משתנים, רק לסגור את הנושא של הדיוויז'נים. אני מזכירה, דיברנו בהתחלה על Identification Division, שזה ה-ID של התוכנית, Environment Division, שזה כל מיני דברים סביבתיים ותשתיתיים שצריכים לרשום, ואז הגענו ל-Data Division, שזה בעצם המקום של הגדרת המשתנים, וה-Division האחרון זה Procedure Division. Procedure Division זה בעצם התוכנה עצמה, המקום שכותבים את הפקודות, את הקובול, את הקריאה לרוטינות, כל הביצועים של התוכנית מתחת ל-Procedure Division. זה 4 החטיבות בגדול. בסדר? וגם דיברנו על העמודות החשובות בקובול, שאמרנו עד 6 ריק, 7 הערה, 8 התחלה של הגדרת משתנים ומילים שמורות או שמות של סקשנים, פרגרפים שנרחיב בהמשך, ומ-12 הפקודות עצמם, כמו למשל הדיספליי פה, הוא בעמודה 12. עד כאן, יש שאלות? זה בעצם כן, כן, זה התשתית, ההקדמה, כאילו. זה לא שאלה, המשתנים. כן. מ-8, רגע, עוד מעט אנחנו נסביר מה זה ה-0-1. משתנים מתחילים פה תמיד עם מספור, שתכף נסביר מהו. מספור ואז שם. אז המספור שלהם צריך להתחיל בעמודה 8. הוא לא חייב, אבל מעמודה 8 והלאה אפשר להתחיל להגדיר את המספור. אוקיי? לא, זה כבר תוכנית קובול ממש. זאת היא תוכנית קובול אמיתית. כן, זה תוכנית קובול וזה גם זהה בכל הסביבות. זאת אומרת, מי שעובד ב-IBM Mainframe או מי שעובד ב-1400, הקטע הזה של העימוד הוא משותף להכל, וגם הדיוויז'נים והסקשנים, זה משותף בכל המקומות. זה הקובול כבר. הקובול הוא אותו דבר בסופו של עניין. טוב, וזה ה-Procedure Division. פה אנחנו רואים תוכנית שפשוט עושה דיספליי, מדפיסה על המסך איזה שם של שדה, מה שיש את התחולה של השדה הזה. זה משהו פשוט. אוקיי, אז נמשיך. עכשיו אנחנו נעבור, טוב, זה כבר דיברנו, מה שאמרנו מקודם, יש לכם פה גם, אתם רואות, נכון? יש לכם פה את כל העימוד, הספרור, מה שדיברנו, קוד מיוחד זה 7, שמות מעמודה 8, תוכן הפקודה מ-12 עד 72, יש לכם גם פה הסבר לכל מיקום לפי החיצים. בסדר? זה אחר כך כשקווה שתצליחו להיכנס לתוכנה בעזרת השם. טוב, עכשיו נעבור לכללים
בשמות של משתנים. שמות של משתנים בקובול יש להם מספר כללים. א', הוא יכול להיות עד 30 תווים, השם. יכול להכיל אותיות וספרות ומקפים בלבד. שם אינו יכול להתחיל או להסתיים במקף. האותיות, הספרות והמקפים חייבים להיות רצופים ללא מרווחים ביניהם. חייב להכיל לפחות תו אלפביתי אחד. אני לא יכולה לקרוא למשתנה 1, 2, 3. אני יכולה לקרוא לו A1, 2, 3. בסדר? אין לתת שם לנתון שהוא זהה למילה שמורה בקובול. למשל, אני לא יכולה לקרוא לשדה פייל. אני לא יכולה לקרוא לו סקשן. אני לא יכולה כל מיני מילים שמורות שאני לא יכולה לקרוא לשדות. כי אז המאדיר, הקומפיילר, לא מקבל. אז אתם תראו לפי, בדרך כלל שמות שאנשים נותנים, גם כן מוסיפים קידומת, למשל WS משהו, אז זה כבר לא שם שמור. בדרך כלל לא נותנים שם שהוא אבסולוטי, לא טייבל, לא פייל, לא כאלה דברים, אלא עושים איזושהי קידומת. אנחנו נדבר גם על הקידומות בהמשך, על כל מיני סטנדרטים. כי יש לה בסוף מקף בלי סיומת. שם אינו יכול להתחיל או להסתיים במקף. בסדר? פשוט כל הכללים האלה, עם הזמן שכבר, כשמתאמנים הרבה, אז כבר אוטומטית רואים את זה בעיניים, אבל זה הסטנדרט והכללים של שמות. עכשיו, טוב, כמובן יהיה לכם את הכל כתוב בהמשך, אצלכם באישי. עכשיו נעבור לסוגי משתנים, כמו בכל שפה, בטח אתם מכירות, יש משתנים נומריים ומשתנים אלפא נומריים. גם בקובול יש משתנים נומריים, משתנים אלפא נומריים, והמשתנים נומריים יש להם גם תת קטגוריות, בואו נגדיר אותם אחד אחד. קודם כל, משתנה נומרי הוא מוגדר על ידי הספרה 9. אם אנחנו נחזור כאן לתוכנית של הקובול, אנחנו רואים, ניקח את ההגדרה הזו, CN פרם, פיק, זה מילה שמורה גם, 9. 9 זה אומר שהשדה הזה הוא מסוג נומרי. מה הגודל שלו? כמה הוא מכיל? 4 פוזיציות. נומרי מסוג 4. תגידו לי אתם, מה המספר הכי גדול שיוכל להיכנס פה, אם יש לי 4 פוזיציות? נכון, נכון. זה מבחינת מספר נומרי פשוט. ככה כותבים הגדרה של מספר נומרי. 0,1, 0,1 זה הרמה של המשתנה, אנחנו נרחיב בהמשך. כרגע אתם לא יודעות מה זה, אתם רושמות תמיד. 0,1, שם משתנה תקני לפי הכללים שאמרנו מקודם כאן, לפי הכללים האלה, בסדר? ולאחר מכן פיק, את המילה פיק, פיק זה אומר את הגודל והמשתנה, כאילו התצורה של המשתנה, שהוא יהיה נומרי 9 לאורך 4. זה... כן, בדיוק. פיק זה אומר, כמו שתגידי, המאפיין. בסדר? עכשיו הוא הולך להגיד את המאפיין של השדה. אז מה המאפיין? נומרי זה 9. נומרי זה מספר, שהוא מספרי. בסדר? שדה שהוא מספרי. כן? שהוא לא יכול להכיל תווים, הוא לא יכול להכיל כל מיני סימנים, הוא יכול להכיל, סימנים עוד מעט נדבר איזה סימן מיוחד יש במספרים נומריים, אבל באופן כללי הוא יכול להכיל רק מספרים. בסדר? זה הגדרה של שדה נומרי, הנה אנחנו רואים את זה פה, 0,1 פרם נם, פיק 9, 4. וככה בסוגריים רושמים בדיוק ככה עם נקודה בסוף. בדוגמה, אם נאכלס מספר קטן מ4 פוזיציות, יופיעו אפסים מובילים. זאת אומרת, אם אני מכניסה פה את המספר 30, איך הוא יופיע? איך הוא יופיע אם אני אראה אותו? נכון, 0030, בדיוק. עכשיו, אם אני אאכלס, זה מאוד מעניין השורה הבאה, וזו שורה שרואים אותה הרבה פעמים ללולאות אינסופיות, תכף אני אסביר למה. אם נאכלס מספר הגדול מ4 פוזיציות, יבוצע קיצוץ משמאל. נגיד אם אני אכניס 10,000,
הקיצוץ מתבצע משמאל, ואז מה ייכנס פה? איזה מספר יהיה? בדיוק, יופיע 4 אפסים. הוא כל הזמן דוחף מימין לשמאל, ואז מה שקורה, תחשבו למשל שמקדמים את המספר, נגיד יש לי לולה, וכל פעם, אתם מכירות מה זה לולה, נכון? סתם, משפות אחרות. אז אנחנו עושים כל פעם עד אחד, מוסיפים אחד, הגעתי ל-999, 4 פעמים 9, והוספתי 1, הוא מגיע ל10,000, הוא דוחף את הכל, ואז הוא 0, ואם אני אומרת לו כל עוד יהיה קטן מ10,000, הוא לעולם לא יגיע, כי הוא תמיד יהיה 0 ויתחיל מההתחלה. הבנתם? כן, כן, בטח. כן. נכון. שאלה טובה. אז באמת, בגלל שקובול היא פחות דינמית, והיא צריכה את ההגדרות הקבועות מראש, אז תמיד נותנים בלארג'יות, מה שנקרא. אם אני לא טועה, המקסימום הוא 18, תלוי במאדרים, כל מחשב והסביבה שלו, אבל נותנים פה מספר גדול. אם את חושדת, את יודעת שיש לך קובץ של מיליונים, אז את נותנת פה 12, עכשיו תחשבי ש12 פוזיציות זה המון, זה המון. תחשבי שמיליון זה 7 פוזיציות, אז תחשבי כמה זה 12 פוזיציות, זה מיליארדים, כן? אז נותנים פה בלארג'יות, מה שנקרא. במיוחד שהיום פחות מקפידים על מגבלה של מקום, כי יש יותר hard disk ויותר יש, מבחינת שטח אין בעיות, אבל בוא נגיד בהסתייגות, לא בהגזמה, לא, אחר כך אנחנו נלמד איפה יש דברים שצריך להיזהר, לא להגדיר יותר מדי, אבל ברמה עקרונית מגדילים פשוט, אם את יודעת שיש לך 10,000, אז תגדירי עוד 2 פוזיציות יותר. בסדר? כדי שאף פעם לא תגיעי לגלישה. דיברנו עכשיו על הגדרה של מספר, של משתנה נומרי פשוט, רגיל. עכשיו, כמו שאתם יודעות, במספרים אין לי רק מספרים חיוביים. לפעמים אני רוצה להגיד, לסמן את הסימן של המספר, אם הוא שלילי או חיובי, במערכות שיכול להיות גם וגם. אז איך אומרים את זה בקובול? בקובול מגדירים את זה על ידי השדה S, על ידי המשתנה S, לפני 9, לפני ההגדרה של 9 מוסיפים S, שזה אומר sign, ואז הוא אומר, תראה לי אם הסימן, השדה שלי יוגדר כשדה עם סימן. וזה חשוב לדעת שהסימן הזה הוא תופס מקום בקובץ, הוא לא רק וירטואלי, יש סימן בקובץ. אם אנחנו אפילו נראה בדיבאג את השדה, תוך כדי ריצה, אנחנו נראה שהשדה מופיע עם סימן. אוקיי, בואו נראה את זה בתוכנית שלנו. הנה כאן, אפשר לראות שהגדרנו כאן cn פרם s, קראתי לו, שהוא כאילו עם סיין, פיק, שאמרנו שזה תמיד כותבים פיק, s זה אומר הסימן, 9 נומרי, באורך 4, אל תסתכלו על ה-V, עדיין עוד לא למדנו, V9, עוד מעט נסביר על זה. אבל עד לכאן, ההגדרה עד לכאן אומרת, הגדרתי שדה בגודל 4 פוזיציות עם סימן, זאת אומרת הוא יכול להיות שלילי וחיובי, אבל אני אציג את הסימן, בסדר? אם זה מינוס או פלוס. זה ההגדרה של משתנה נומרי עם סימן. דרך אגב, יש דרך לפעמים שרוצים להשתמש במשתנים שהם, להגיד בערך מוחלט למשל, אז לוקחים שדה כזה עם סימן, מעבירים אותו לשדה בלי סימן, ומה שקורה בעצם זה בעצם ערך מוחלט, נכון? אם אני אעביר מינוס 2659 ל-2659, אז זה בעצם הערך המוחלט של השדה. אוקיי? עכשיו יש עוד הגדרה נוספת במספר נומרי, זה נקודה עשרונית. ניתן להגדיר משתנה נומרי המכיל נקודה עשרונית על ידי האות V, ואחריו מספר הספרות אחרי הנקודה. לדוגמה, פרם נם, פיק S9, 4, V99. מה אמרתי פה? בואו תעזרו לי ביחד. אמרתי, יש לי כאן הגדרה של
משתנה, קראתי לו פרמנם, אני יכולה לקרוא לו איזה שם שאני רוצה לפי הכללים. פיק, מה המאפיינים שלו? S, מה זה אומר S? או מינוס, הוא שלילי או חיובי, סימן, זה אומר סימן, יש לו סימן, השדה יהיה עם סימן. 9, 4, מה זה אומר? יכול להיות גם פלוס, כן. לדעתי כן, כן, עד כמה שאני זוכרת, אנחנו יכולים לבדוק את זה בדיבאג, כן, כשיש לך S הוא תמיד מציג סימן, בסדר? ואז, כן. נכון. לא, 4 פוזיציות למספר, את לא יכולה לכתוב פה מספר עם 5 פוזיציות. את לא תוכלי לכתוב פה 26,590, את לא תוכלי. המספר הוא עם 4 פוזיציות פלוס סימן, הסימן הוא, יש לו מקום נפרד. בזיכרון זה תופס 5, אבל הגודל של המספר הוא עד 4 פוזיציות, את לא יכולה להכניס פה מספר על חשבון ה-S הזה. מבינה? לא, את רושמת 4, את רואה בדיוק מהדוגמה, כי ה-4 אומר כמה מספרים, כמה פוזיציות של מספרים, אבל אם ישאלו אותך מה גודל הדבר הזה, הוא באמת 5 בסך הכל שלו, בסדר? יופי, אז עכשיו אמרנו S זה אומר סימן, 9, 4, מה זה אומר 4 הזה? נכון, נקודה עשרונית, יפה, כמה יהיה לי אחרי הנקודה העשרונית במקרה הזה? 2, כמו שכתבו פה 9, 9, אפשר גם לכתוב 9 סוגריים 3, 4, בסדר? כמה 2, פה במקרה הזה 2. 9, 5, 9 ואז סוגריים 5, כן. אם אני לא טועה כל שתי פוזיציות, בדיוק, אותו דבר גם בהגדרה הרגילה, גם פה אפשר לכתוב פיק 9, 9, פחות מקובל. יותר מקובל לכתוב ככה, עם את הכמות בסוגריים. אוקיי, עכשיו הנה, אז מה יש לנו פה? יכיל מספר עם סימן ושתי ספרות אחרי נקודה, כמו מספר כזה, מינוס 2659.79. עכשיו עוד משהו חשוב, נקודה עשרונית אינה תופסת מקום בקובץ. מה הכוונה? כשאנחנו נסתכל גם בדיבאג וגם בקובץ אחר כך, קובץ תוצאתי, נגיד רשמתי לקובץ את המספר הזה, אנחנו נראה מינוס 265979, הכל בשורה אחת, בהמשך אחד. כשאנחנו ניקח את ההגדרה של השדה, אנחנו נבין שבעצם המערכת מסתכלת על זה פה עם נקודה עשרונית, נכון? המשמעות של השדה היא אחרת לגמרי, רק תמיד צריך להלביש עליה את התבנית. הבנתם מה התכוונתי? שבעין אתם לא תראו את הנקודה הזאת, אבל בחישובים, בתוצאה, ברור שהוא יסתכל על הנקודה העשרונית. אני אומרת שהנקודה העשרונית היא נקודה וירטואלית. המחשב יודע שיש פה נקודה עשרונית. זאת אומרת, כשהוא יחשב את המספר הזה, הוא לא יחשב אותו כמו 265,979, כן? הוא יחשב אותו כמו 2659.79. אבל... איך? המשתמש לא רואה, בדיוק. בקרביים של המערכת הוא יודע להלביש את התצורה הזאת על המספר ולהגיד כן, יש כאן נקודה עשרונית ו-79. אבל זה לא משהו שרואים. כשיהיה לנו מערכת, אנחנו ניכנס, אנחנו נוכל לראות את זה בדיבאג ולראות, להבין בדיוק איך זה נראה. זה הרבה יותר מתלבש, אבל זה חשוב לדעת מבחינת הגדרת קבצים ומשתנים שזה לא תופס מקום, לעומת הסימן שתופס מקום. שאלה. אם את מסתכלת עליהם בקובץ, את לא רואה את הנקודה העשרונית. ואם את... איך? אצלי כרגע משתמש כשאת עושה לו בתצוגה נגיד בחלון, אז את עורכת לו את זה כבר ואת שמה את זה בשדה עריכה. אבל כשמסתכלים על שדה כזה כמו שהוא נראה פה, הוא יראה לך כמו... כן, כשאת מסתכלת, נגיד מתי את מסתכלת? בדיבאג. את מדבגת
נכון, זה מבלבל, אבל זה עובד ככה. זה ההגדרות של קובול, וגם כשאת מסתכלת על קובץ, נגיד רשמת לקובץ את התוצאות שלך, ואת מסתכלת על הקובץ, אם אין לך את ההגדרה של השדה, את לא יודעת לקרוא את החלוקה של השדה, ולדעת מה הערך שלו. אבל המחשב עצמו, בקרביים, נגיד את עושה לו ועוד פחות לחלק, הוא יודע בדיוק שזה 2659.79. אז כאילו זה פחות משנים, אני אגיד לך איפה זה משנה. זה משנה אם את רוצה להגדיר רשומה מקבילה, שעוד מעט אנחנו נדבר גם על האלפא נומרי, ואת רוצה להעביר את הכל ככה אליה, ואת צריכה לדעת איזה גודל להגדיר אותה. אז זה חשוב לדעת שהנקודה העשרונית היא לא אחד מהגדלים פה, היא לא תופסת מקום. אם את רוצה להגדיר משתנה מקביל, נגיד בגודל כללי, נגיד אני רוצה לדעת כמה בתים, כמו שהיא שאלה אותי מקודם, S94, כמה גודל כל השדה הזה? אז בעצם הוא מכיל 5, אבל הפוזיציות של המספר הם 4, אבל הגודל שלו, אם אני רוצה להעביר אותו לשדה אחר, אפילו מסוג אלפא, מסוג טקסט, אני צריכה 5 פוזיציות בשביל שהוא יכיל את הכל. ובמקרה הזה, אני צריכה כמה? 5? פה, כמה? 5? כן, אבל אני רוצה להעביר את כולו. כמה? שמעתי כל מיני מספרים, תגידו לי עוד פעם. 7, נכון, 7. למה? בואו נחשוב ביחד. מינוס 4, בדיוק, ועוד 2. לא, עוד פעם, המינוס תופס, תסתכלו פה, הנה הסימן תופס, הנקודה העשרונית לא תופסת. אז לכן המינוס תופס, זה אומר 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. בסדר? אנחנו זה בתים, יש גם כל מיני הגדרות של קומפ 3 שאני לא נכנסת אליהם כי כבר היום לא כותבים ככה, שפעם היו רוצים לחסוך במקום אז היו מגדירים, אבל היום זה כל אחד על אחד, מה שאת רואה זה מה שיש. אז אנחנו יותר נרגיש את כל הדברים האלה כשננסה בתוכניות עצמם, נעשה מוב משדה לשדה ואתם תבינו בדיוק, תמששו את זה באצבעות, יהיה לכם יותר קל. שמות שלנו. כן. כן. 9 פה בהגדרות זה אומר נומרי. אנחנו מגדירים הגדרה נומרית, באורך 2 זה אומר 2 ספרות אחרי הנקודה מוגדרות במשתנה הזה. כי יש לך פעמיים 9, באותה מידה יכלתי לכתוב 9 סוגריים 2, בואו נראה בתוכנית קובול איך כתבתי. הנה, את רואה את ההגדרה הזו? כן, אני בכוונה כתבתי ככה וככה, כי יש מקומות שכותבים ככה ויש ככה, אין בזה, המגדר מקבל את שניהם, זה אותו דבר. פה זה אומר 2 נקודות אחרי הנקודה, וגם שם זה אומר 2 נקודות אחרי השאלה, זה סגנון כתיבה. אפשר לכתוב ככה וככה, אוקיי? אז אם זה יותר ברור לך, אז אתה יכול לכתוב ככה. אז גם פה אנחנו הכנסנו, הגדרנו שדה נומרי עם 2 נקודות אחרי הנקודה ועם סימן. אוקיי. עכשיו אני רוצה רגע שנעבור, נראה.